שלום לכולם. בסרטון הקצר הזה אני רוצה להציג לכם את הקורסים שמהם אתם צריכים לבחור שני קורסים במחצית א' במקצוע של השכלה כללית. בנינו לכם 6 קורסים מאוד פרקטיים, מאוד מעניינים, שאת כולם אתם יכולים וצריכים ותלמדו לבד באופן עצמאי בצורה מקוונת דרך האינטרנט. אז בואו נכיר. בקצרה ככה נעבור על הקורסים שמתוכם אתם תבחרו 2. קורס ראשון, חינוך פיננסי. מה זה חינוך פיננסי? זה בעצם ילמד אתכם איך להשתמש בכסף שלכם בצורה חכמה, איך לחסוך ואיך להשיג את המטרות הכלכליות שלכם בעתיד. בואו טיפה נעבור ככה על השיעורים שיש בקורס. השיעור הראשון נקרא מושגי יסוד. יש פה כמה סרטונים שפשוט תכירו את מושגי היסוד שאתם לפעמים שומעים בחדשות ולא כל כך סגורים על זה, מה זה ריבית, מה זה כסף, מה זה בנק וכן הלאה וכן הלאה. אחרי שתכירו את המושגי יסוד, הפרק הבא זה איך בונים תקציב אישי, איך חוסכים, איך שמים כסף לכל הצרכים שלנו, שמים בצד לחיסכון, איך מנהלים אותו נכון, איך שמים לב שאני עומד בתקציב שלי, ואם אני חורג מהתקציב, מה אני עושה, איך אני יכול לאזן בחזרה את התקציב. הפרק השלישי על כל נושא של חיסכון והשקעה. מה ההבדל בין חיסכון להשקעה? איך חוסכים, איך עומדים במטרות של חיסכון, איך משקיעים אם רוצים להשקיע את הכסף לטווח קצר, לטווח ארוך, רמות סיכון של השקעה וחיסכון, ועוד כל מיני נושאים מעניינים. בתחום הזה, הפרק הנוסף נקרא שוק העבודה. בשוק העבודה פשוט נכיר את עולם שוק העבודה שלכם לפני שאתם מתחילים לעבוד, על הזכויות, על החובות, מה שכר מינימום, שעות עבודה, מה קורה אם לא נותנים לכם את הזכויות שלכם, איך אתם יכולים להגן על עצמכם ועוד ועוד ועוד. קורס מאוד מאוד פרקטי, מאוד חשוב, שייתן לכם כלים באמת להמשך הדרך לכל החיים. הקורס הבא נקרא תרבות הצריכה. בקורס הזה הוא מבוסס על סרט שאתם תראו, סרט תיעודי שנקרא Buy Me, שהסרט הזה מדבר על תרבות הצריכה, איך גורמים לנו לרכוש, לקנות המון דברים שלא תמיד אנחנו ממש צריכים, איך זה משפיע עלינו נפשית וכלכלית, כל מיני מניפולציות שעושים עלינו בעיקר ברשתות החברתיות, ואיך גורמים לנו לקנות ולקנות ולקנות, איך זה משפיע עלינו וגם איך זה משפיע על העולם. כלכלית וחברתית וסביבתית. כמו שאמרתי, זה לראות סרט בנטפליקס, אני מאמין שלכולכם יש גישה איכשהו לנטפליקס, אם זה בבית, אם זה דרך חברים או משפחה, ואז לעשות דוח צפייה על הסרט ולייצר איזשהו תוצר סופי בעקבות הצפייה בסרט. סרט מאוד מאוד מעניין וגם קורס מעניין וחשוב. 3 קורסים נוספים, זה קורסים פרקטיים של להכיר ואיך לעבוד עם 3 תוכנות מאוד מאוד מפורסמות, פאורפוינט, איך בונים מצגות, אבל מצגות מקצועיות, איך מכירים את התוכנה הזאת לעומק ומשתמשים בה נכון. קורס מאוד מאוד חשוב, כי גם בבית ספר ידרשו מכם להציג ולייצר יותר ויותר מצגות איכותיות, וגם אחר כך בעולם האמיתי שתגיעו, ידרשו מכם בכל ארגון וחברה, הרבה פעמים להכין מצגת, ומצגת מקצועית. אותו דבר עם תוכנת אקסל, שזה גיליון נתונים, איך לנהל, להציג נתונים. אקסל זה אחת התוכנות הכי פרקטיות שיש בעולם המחשבים, שיכולה לעזור לכם בכל תחום שאתם עושים, אם זה בלימודים, אם זה בניהול תקציב, בחינוך פיננסי, במחקרים, בעבודות חקר שתעשו בתיכון, בכל מיני מקצועות. חשוב מאוד. וורד אתם כמובן מכירים, אבל לא מכירים לעומק. רובכם לא באמת יודעים את כל הפונקציות ואיך באמת לכתוב מסמכים, לערוך אותם, לסדר אותם, להציג אותם נכון, שזה כלי מאוד מאוד חשוב, כי בעתיד יותר ויותר תצטרכו לייצר מסמכי וורד ולשלוח אותם, אם זה קורות חיים, אם זה עבודות למורים, וככל שתדעו להשתמש בתוכנה הזאת בצורה יותר יעילה, העבודה שלכם איתה תהיה הרבה יותר קלה, הרבה יותר מהירה, והרבה הרבה יותר איכותית. התוצר הסופי שלכם יהיה מצוין. והקורס האחרון, מפתחות לחשיבה יצירתית. איך נהיים יותר יצירתיים? חשיבה יצירתית
מוגדרת ככלי, כמיומנות הכי חשובה היום שבן אדם צריך שתהיה לו, כי זה בעצם היכולת האחרונה שאנחנו יותר טובים בה מאשר מחשבים ובינה מלאכותית. טכנולוגיה, מחשבים עושה היום כמעט הכל יותר טוב מאיתנו, חוץ מלחשוב יצירתי, ולכן כל הזמן אומרים לנו לטפח ולחזק את החשיבה היצירתית, כי בכל תחום קודם כל יחפשו את האנשים הכי יצירתיים. וזה יכול גם בעולם העבודה, גם בעולם הלימודים, אבל גם בעולם האישי שלכם. חשיבה יצירתית, להיות יצירתי, יעזור לכם לפתור המון המון בעיות בכל תחום. אז אלה 6 הקורסים. יש לכם קובץ שאתם צריכים לבחור 2 קורסים בסך הכל למחצית הראשונה. אני מזכיר לכל מי שלומד איתי במגמה, אי אפשר לבחור את חינוך פיננסי, אז אתם תבחרו 2 מתוך 5. זהו, אלה הקורסים. קחו את הזמן, תבחרו, ואני מקווה שתהנו מהלמידה שלהם. בהצלחה.